בפרשת מקץ מסופר איך שיוסף עלה לגדולה למלכות, עשה משנה למלך, ואחר כך קורח הרב שהיה בארץ כנען ובכל העולם בעצם האחים שלו ירדו למצרים פעם אחת, חזרו כל הסיפור, אחר כך זה לקח להם זמן רב בשביל לחזור פעם שנייה, חזרו עוד הפעם. וכשהגיעו עוד הפעם ליוסף, יוסף מקבל אותם, הפסוק אומר כך: וישאל להם לשלום, ויאמר השלום אביכם הזקן אשר אמרתם עודנו חי. בפעם הראשונה סיפרו אודות המשפחה על האבא הזקן שיש להם, אז הוא שואל אותם שהם מגיעים פעם שנייה, האבא הזקן שאמרתם פעם ראשונה, האם עודנו חי, האם הוא עדיין, עדיין בחיים. ויאמרו שלום לעבדך לאבינו עודנו חי, ויגדו וישתחוו. אז הם ענו לו מיד מה שמתבקש, שהשלום, שלום לעבדך, לאבינו עודנו חי. עכשיו, ככה כינו אותו בפני יוסף. יוסף הוא כאן המושל על כל הארץ. אז מכנים את האבא, שאבא זה יעקב אבינו, שגם האבא של יוסף כמובן. אז אומרים ששלום לעבדך אבינו, ועבדך אתה מושל, ככה מדברים, ככה מקובל. אז איך חזר אומרים משהו מאוד חריף? לעבדך לאבינו, אמר רב יהודה, אמר רב, מפני מה נקרא יוסף עצמות בחייו? בחיי יוסף, שהוא ביקש בסוף החומש, לפני שהוא נפטר מן העולם, הוא ביקש מאחר שמתי שהשם יגאל אתכם מארץ מצרים, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם, שתיקחו את העצמות שלי. עכשיו, שיעקב ביקש מיוסף לעלות אותו אחרי מותו, הוא לא דיבר על עצמו בלשון עצמותיי, עצמות. והנה, יש משהו ביוסף שמכנה את עצמו עצמות, כמובן שמתכוון לאחר הפטירה. בכל אופן, הוא אומר, תעלו בבקשה מכם, תעלו את עצמותיי, וכך ישביע אותם. עלות את עצמותיי מזה איתכם. אז בחזר מרגישים כאן איזה נקודה, שהנקודה היא שהוא עצמות בחייו. הוא מרגיש את עצמו עצמות בחייו, ורואים בזה פגם, כאילו חיסרון. אז למה הוא נעשה עצמות בחייו? הרי אחר כך עצמות יוסף זה משהו מאוד חשוב בתורה, שויקח משה את עצמות יוסף עמו, שיצאו ממצרים, שם דורשים שעצמות זה כמו עצמות, ודווקא משה רבינו צריך לטפל בעצמות של יוסף, בגלל שהוא קשור ליוסף, כמו שיוסף הוא מלך, אז ככה והיא בשור למלך, כך משה הוא מלך, הוא זקוק לחיבור. עם יוסף, ידוע שמשה פלוס יוסף שווה ראש, הוא ראש בני ישראל, וכולו וכולו. אז מצד אחד עצמות יוסף זה משהו מסוים, אבל זה בכל אופן זה רק עצמות. ידוע שבגוף של האדם יש ארבע מדרגות. יש עצמות גידים, בשר ואור, כנגד י' כבבקי. אז אם אתה רק עצמות, אז אומנם המדרגה הכי פנימית, העצמית, יש לך, היוד של שם השם, אבל מה עם כל הלבושים? את כל העולם הזה זה נברא בשביל הלבוש. והלבושים זה חלק עצמי של החיים גם כן, שצריך את הגידים והבשר והאור כדי להיות בצלם אלוקים. אז הנה הכל נעלם ממנו, כל הלבושים נעלמו, הוא רק נשאר עצמות, וגם בחייו הוא קורא לעצמו עצמו. למה הוא נענש ככה? להיות עצמות בחייו. עונים חזר מפני שלא מיכה בכבוד אביו. דקם אלי עבדך אבינו, ולא אמר להם מידי. הם
מתוך נימוס, כמו שאמרנו כל, שדיברו בדרך המקובלת, בדרך המנומזת, אמרו לו ששלום לעבדך אבינו. אבל הוא, מה זה עבדך אבינו? הוא כאן הבן, הוא יושב כאן על הכיסא, המושב, הוא שומע שמכנים קוראים לאבא שלו עבד שלך. האבא שלי הוא העבד שלי. אז היה צריך למחות, לא אמר משהו. הוא לא אמר שום דבר, לא אמר למידי. לכן הוא פגם בכבוד אביו, שנתן להם לומר על אבא שלו שהוא העבד שלו. ומה קרה לו בגלל זה? שהוא נשאר עצמות, אפילו בחיים הוא נשאר עצמות. אז צריך פה להיפונן מה קורה כאן, איך יוסף הצדיק, הכי גדול מבין אחיו, הנשמה היחידה של אצילות. לפעמים מוסבר לך אצילות שזה יסוד אק, או השם החדש שיוצא עם מצח אק, נשמה מאוד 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 גבוהה, שהוא פוגע כאן בכבוד אביו. ולכן הוא נקרא ונשאר עצמות בחייו. יש מפרשים ששואלים כאן את השאלה, שאלה פשוטה מתבקשת, מה היה קורה אם באמת היה מוחה? הוא אומר, אל תקרא לו עבדך, הוא לא עבד שלי. מה היה קורה? הוא היה מגלה את הקלפים. הרי כל הסיפור כאן זה עלילה, שהוא עושה עלילה, והמפרשים מסבירים שיש כל כך הרבה רמזים לשבטים, שאולי זה יוסף בעצמו לפני התוודע להם בפרשה הבאה. שעוד משהו הכי קטן היה מאחרי את המוזניים, להיות לגמרי ברור שזה לא, זה לא סתם איזה גוי מושל. אז אם היה מוחה כאן, הוא אומר להם בפירוש, למה אתם אומרים עבדך, זה לא עבד. אני עבד שלו, הוא לא עבד שלי. אפילו שלא יאמר שזה אבא שלי. אז היה מקלקל לו את כל העלילה. אז ככה שואלים. עכשיו, השאלה לכאורה טובה, אבל השאלה בעצמה אומרת גם כאילו מזמינה את העוקץ כאן. שצריך לומר שבמקום אי כיבוד אב, מוטב לו לקלקל את כל העלילה שהוא עשה. שהעלילה זה גם לצורך, זה בשביל לעשות תיקון לאחים שלו כידו. לא צריך את כל החוכמולוגיה שלך, הרי כאן יוסף הוא חכם גדול. הוא בונה כאן מגדלים של העלילה, והסוף הוא מצליח. כל מה שהוא רצה. אבל כאן יש איזו נקודה שבשביל לקיים את העלילה הוא צריך להתעלם מכבוד אבא שלו. אז זה הוא נענש. אז מה אני רואה, מה אני יכול להסיק מזה את המסקנה? שמותר לך שכל התוכנית של הכל ילך לדמיון, שפתאום הם יתפסו שאתה לא סתם שוב גוי מושל, שאולי אתה יוסף בעצמך. העיקר לא לפגוע בכבוד אבא. כלומר שכאן זה כבר היה מאוד מאוד קרוב, השלב הזה של הסיפור הזה היה קרוב לסוף, שהוא מתוודא לאחר. רק שהיה צריך עוד שלב אחד לשים את הגביע בתוך המתחת בנימין, להעליל שוב עליו על בנימין, ואז להוציא מיהודה את המסירות נפש. ואז הוא, ומה היה קורה כאן? בסדר, אז הוא לא גמר על הסוף. עכשיו, מה המוסר להזכר? המוסר להזכר שאדם מנש טראכט, הונגת לאכט, שהבן אדם מתכנן כל מיני תוכניות, ויושב בשמיים ישחק לפעמים, ולפעמים, שגם הכל לשם שמיים. אבל לפעמים יש פה איזה ניסיון קטן בתוך העלילה שלו, שזה כרוך באווירה. עכשיו, אם זה סתם היה אווירה אחרת, אולי זה לא היה כל כך נורא, אבל כאן זה ודאי משמעותי מאוד שהאווירה כאן הקטנה זה אי כיבוד אב. כלומר שיש משהו כל כך, כל כך גדול בכיבוד אב, שזה כדאי כדי לא לפגוע באבא. הרי כל העניין כאן זה קשור לאבא. כמו
כמו שגם נראה את זה יותר בפרשה הבאה. שבשביל לא לפגוע באבא, מוטב לחשוף את עצמך, נגד רצונך, לקלקל את העלילה. למה עצמות? נחזור לנושא של העצמות. העצמות זה רק היוד של שם השם בתוך הגוף של האדם. מה חסר? חסר לו הגידים והבשר והאור. בעצם מה שהגידים והבשר והאור זה אומר, זה אומר הכבוד לאבא. ידוע שבמצוות כיבוד האב אנחנו מסבירים את סוד האבן, אבן זה אב ובן אבי חזר, שזה נאמר יוסף משם לו את אבן ישראל. מפרנס את האבא והבן והבנים. מה האבא נותן לבן? קושי, הקושי של האבן. מה הבן נותן לאבא? הכובד. בתוך הגוף מה זה הקושי ומה זה הכובד? הקושי זה העצמות. גם כתוב בחזר שהעצמות הוא מקבל מאבא שלו. אחד מהדברים שהאבא נותן לבן. אבל מה זה הכובד שהוא מוסיף? הכובד זה הלבושים. כידוע שרבי יוחנן היה קורא ללבושים שלו, המכבדים שלו. וכמו שהוא החסיר פגם ופגע בכבוד אביו, אז ככה על עצמו הוא הפסיד את הלבושים. שהלבושים זה הגידים והבשר והאור, שזה חלק שוב אינטגרלי של החיים. ומה שנשאר, נשאר עצמות. העצמות בעצם זה מה שהוא קיבל מאבא שלו. זה הכל מה שהוא נשאר. משה רבנו לקח את זה, אבל בהחלט יש פה, וגם אפילו בזה שמשה בארון שלו היו עצמות, שקיים זה מה שכתוב בזה, שני ארונות הולכים ביחד במדבר, ארונות של יוסף וארון הקודש, למד שקיים זה מה שכתוב בזה. ואף על פי כן הוא רק עצמות, ומסופר על צדיקים הכי גדולים שהגוף שלהם נשאר שלם לגמרי, עצמות, גידים, בשר, אור, הכל, כל הצורה שלם, בלי חניתה של המצרים, של הרופאים במצרים. ונכאן אצל יוסף, כתוב עצמו, גם אצל יהודה נשארו רק עצמות, מתגלגלים מתוך הארון, למה? משהו גם כן הוא פגם בזה שהיה אחראי על מכירת יוסף, גם קשור ליוסף. זה שניהם שנשארו עצמות. יהודה בארון, יוסף בארון, ויוסף, הוא נעשה עצמו כבר מחיים. מאותו רגע הוא כבר הפך להיות עצמות. בכל אופן אנחנו נסיים עם פירוש למר יהודה, שעצמות זה לשון עצמות. שעצמות שיוסף זה נשאר, ו השם רצה כנראה שכן העלילה שלו תיגמר עד הסוף. וכך היה, ואחר כך שהוא התוודה לאחר, זה כמו מתן תורה ממש, כמו שנאמר את זה בפרשה הבאה. בזכות זה נזכה בקרוב במשיח בן יוסף, במשיח בן דוד.